פרשת ויקל. בהפטרה שלנו מתוארים שני העמודים שבנה שלמה המלך בבית המקדש. מצד ימין עמוד שנקרא יכין, ומצד שמאל עמוד שנקרא בועז. מה העמודים האלה באים לסמן? מדוע שלמה המלך בחר לבנות את העמודים ולתת להם את השמות יכין ובועז? העמודים האלה, החידה מלמד אותנו, הם כנגד יצר הטוב, העמוד יכין, ויצר הרע, בועז. יכין, יצר הטוב, מכין אותנו לעולם הבא, מכין אותנו לעולם של רוח. יצר הטוב, על פי שלמה המלך, הוא תמיד ילד מסכן וחכם. הוא חכם כי הוא מבין שהעולם הזה הוא רק הכנה לעולם הבא. הוא מכין אותנו לדרך של הרוח, אבל הוא מסכן כי הוא עני. אין בו את האפשרות לתת תמורה במיידי. עבודת רוח היא עבודה קשה, עבודה של דרך הצעדים, שבסופו של דבר היא מביאה תמורה רוחנית. לעומת זאת, בועז. העמוד בועז הוא אז מצח, כשמו כן הוא בועז, עזות מצח. איך המחלה היא מתוארת ב-12 צעדים? כאובססיה, כפייתיות, אגו, רצון לעונג מיידי, עונג כספי, עונג בעולם הזה. בא שלמה המלך בכניסה לבית המקדש וללמד אותנו שלכל אדם יש את היצר הטוב ויצר הרע. ובכל רגע ביום על האדם לבדוק את המעשים שלו. האם אני פועל מעזות מצח של בועז שרוצה תמורה ברק לעכשיו, או אם אני ילד עני אבל חכם שעושה את הדרך הרוחנית שמביאה אותנו לעולם שכולו אמת וחופש רוחני, נפשי וגופני. אז שתמיד נזכה להיות בעולם של יכין ולא בעולם של בועז. אוהבת מאוד, אפרת.